המצב במדינה משפיע על כולנו. אין ספק שמשהו שעברנו בשבועיים האחרונים הוא משהו שמאוד מאוד גדול ומאוד מאוד קשה להכיל. רק לא תמיד אנחנו מרגישים את זה במיידי ורואים את ההשפעות ואת הנזקים שיש למצב הזה על הנפש שלנו. אתמול פגשתי בחורה שסיפרה לי שהגוף שלה פשוט פיתח כל מיני תופעות שלא היו קודם. היא הייתה בטוחה שהיא חטפה שלווקת חוגרת, הגוף שלה התמלא בפיצונים באזורים של הבטן והגב, וזו תופעה מאוד מאוד טבעית לגוף, שהוא מגיב בעצם ללחצים ולקושי ולחרדות שאנחנו עוברים בתוכנו, ולפעמים אנחנו לא שמים לב. ולכן חשוב מאוד לתת את הדעת לנפש שלנו, לתת את הדעת למה שמתחולל בפנים, כי יש לזה השפעה, וזה יוצא החוצה ומקרין סביב הגוף. עלולות פתאום להתגלות כל מיני תופעות שלא חווינו אותם קודם ברמה הפיזית. ולכן חשוב כמה שיותר לנסות ולהתעסק ולהסיט את האנרגיה למצבים יותר חיוביים. אני לא מדברת עכשיו על מחשבות חיוביות שכן הם גם חלק מאוד מאוד חשוב בהשפעה שלנו, גם כלפי חוץ, גם בתדר האנרגטי הקולקטיבי וגם כמובן לאנרגיה שלנו. אנחנו חייבים לנסות ולשמור על האנרגיה כמה שיותר גבוהה, עם כמה שהמצב הזה קשה. אז יש אנשים שיוצאים להתנדב, יש אנשים שעושים מעשים מקסימים ואנחנו רואים את זה. יחד עם זאת, מי שלא מתנדב או מי שנמצא בסוג של מציאות אחרת, חשוב כמה שיותר לתת לשגרה ביטוי, חשוב כמה שיותר להעסיק את עצמנו בדברים אחרים, אם זה בחזרה לעבודה למי שיכול, ואם לא, אז באמת בהתנדבות, באמת בפעילות ספורטיבית, בהמון נשימות, ומאוד מאוד חשוב לקחת 10 דקות ביום, רק לשבת בשקט עם עצמנו, לשים מוזיקה נעימה ברקע, לנסות להסיט ולהביא קצת שלווה פנימה אל תוכנו, כי התופעות מתחילות להשפיע גם פיזית. ולכן הנקודות האלה של למצוא איזון לנפש הוא דבר מאוד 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 חשוב ומשמעותי בימים אלה. תודה, שיהיה לנו ימים טובים.